Hola. Ay, Manishma. Manishma. Деседер. Нет, не нужны. Зеа милимала. Зе. Кама зма за на тате? Зато тумерет, ми шне ямим лифней, מתי שהם סגרו את המים, הם לא היו בבית, הם אמרו שהם לא היו, לא היה. Okay. עכשיו זה ממשיך, ואני צריכה פשוט שזה מלמעלה, זה בטוח שזה yeah. מלמעלה. יש להם בעיה למעלה. כן, אתה יכול לכתוב לי את ה... אני אכתוב לו חשבונית, בטח. תודה. לשום לך. הם פשוט עושים את זה בצורה, הם גם כל הזמן כאן. מה השם? Елена Былина. Елена Былин. Дай мне твои данные, Ракрега. Елена. Ракрега, и цирхаля тетлиха, ще ты кто ваколь, кмош цари. Гиват Нешер, Яфенов, Эсрим Вишмоне. Дира Миспар Штайн? Кен. בדיוק לרשום שם. כתבת כמו שזה צריך? כן, אלנה ביילין. איך? אלנה ביילין. הוא נפיסה ככה אתם. בדיוק שכתוב... בסדר, זה בדיוק. זה כבר כמה ימים, זה כאילו, זה התחיל מיום הזה שאני התקשרתי אליך, אתה זוכר? מקומה עליונה 4 אוקיי דירה 4 מקומה עליונה מקומה עליונה זה דירה 4? אני לא יודע, אז אני רושם לאחר בדיקה נמצאה נזילה מקומה עליונה. אני לא רושם מספר דירה, כי אנחנו לא יודעים. לא, אני עכשיו... אני לא עכשיו... משנה, לא, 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 זה מאוד חשוב לי עכשיו. רק רגע. Just a moment. מדירה 4 בדיוק. מדירה 4. השם המשפחה שלהם תושב. איך? תושב. לא משנה, דירה מספר 4. אם עברו דירה וזה שם משפחה של מישהו אחר. מדירה מספר 4, צריכה את הדירה שנוזלת ממך, לא את הבן אדם. כן, זה יכול להיות שכן. אשר נוזלת לדירה מספר 2. יש לבצע תיקון בדירה מספר 4. 17,250. אני דקה חוזר אליך. הם אמרו שהם התקשרו לכולם ואף אחד לא עונה להם. 290. אפשר בצ'ק? כן. צ'ק. צ'ק? דה. מזומן לא? צ'ק, צ'ק. 25, 12, 20. פתחתם לי פה ברשותך, ידי.
לרשום אותם וזהו. כן. מה זאת אומרת לרשום אותו? לרשום אותו בחשבונית. чуть-чуть ты даешь, за чек лёма, за лё... Отойди, пожалуйста. תכתוב אצלי, כאילו, גם אצלה, תכתוב את ה... אתה כתבת את ה... הם עשו לנו כל כך הרבה בעיות, והם מדברים כמו ש... תחתמי לי פה. זה שלך הצ'קים, נכון? לא שלה? שלה. אז היא צריכה לחתום, לא את. אז היא יכולה לחתום גם? לא, אז לא יקבלו לי את הצ'ק. שתו? אז תוריד. בואי תחתמי. זה שלי, זה שלך או שלה? זה שלה. שלי. רק רגע. בואי רק תחתמי, ואני אמלא. כן, זה שלה. לא, קודם כל תמלא. מה זה משנה כבר? תמלא את הצ'ק. לא, אתי. לא, אני פשוט בודקת. כמה רשמת? 290. למה 200? 250. פלוס מע"מ. הלו. זה סקולקה? דרור, אני חוזר אליך דקה. סקולקה? איפה כתוב 250 כאן? 250 פלוס מע"מ, 290. בסדר. 260? Так, здесь расписываюсь. Я не вижу, где. Здесь. Вот именно здесь? Да. Здесь? Кан? Кан? А еще и тактом кан, гам кан? И цирхаля ктом кан? Ло, позже ломаю. Ло, еще и тактом кан. Энба, мне лишь не алиршом тапчет. Рак шния, кол беседер. Бли лахат. А ты лома бин кама, мама, эзе байот эм осим лан. Кол беседер, байот эм осим. Они ло осе байот, они бати ле бдика. Кен, они. Подожди, забери чек, Вис, все чеки. Дор, они хозер элех адака. Они мецтарят, пожалуйста. А, талеру это... А там тоже вода течет? Здесь что-то. Так тоже еще плюс. А сейчас ютер то в лё, а талеру это то... Савам? Себаб? Да, а сейчас вратит по машу? Где? Здесь. Вот, по. Я не могу даже расписаться теперь уже. Мне нужно только 57 Паркинсон. Никакой не Паркинсон. Еще, да? Еще, да?
Напиши, что это за это. Написано. מה רשמת? א' רש אינסטלציה 290 ל-25 ל-12-20 там посмотри, он тоже okay, там, на улице. Туда. Ты еще? אולי אתה יכול גם לרשום שגם כאן, או כאן אתה, זה כבר מאוחר? משהו אחר כבר, מה זה, דברי אליי, מה יש לך? Откуда туда? עשו לנו גם כאן בעיה, ושם יש יציאה. פה אני לא רואה רטיבות מלמד. לא, זה כבר אין, אבל זה היה כמה שנים לפני. פעם הבא, אוקיי. רק שיהיה רטוב, אני יכול לעשות משהו, לראות מה זה. כן, אוקיי. כל עוד זה יבש, אז אין בעיה. אוקיי, מה שמך? רועי. תודה. ביי, שבת שלום.